הודעה א', הספר, החוברת, נצור לשון רע, לשונך, חולקה חינם, על פי בקשתי מהמוסיל האור, חוברת טובה מאוד, אנא לשלוח לו אס-אמס, תודה. שכחתי שמו, אבל זה כתוב בעמוד הראשון או שני של החוברת. של הבית, מה מברכים על קובה? זה שאלה מסובכת, כי יש בו גם בצק, גם בשר. אם היה כולו בצק ופירור בשר, מזונת. אם היה המון בשר ושכבה דקה של קובה, של בצק, שהכל. פה השאלה מסובכת, כי יש די הרבה בשר. אבל כיוון שהרוב הוא בצק, ורוב הכוח התזונתי זה מהבצק, אז מברכים מזונות ולא מברכים שהכל. מי שרוצה להחמיר, ישתה כוס מים, יברך שהכל. בתיאבון. זה תלמיד חסכן. ומה עם בורקס? בורקס. הרוב הוא גם בצק. איך אני יודע אם הגיע הזמן לצאת לשידוכים? האם צריך ללמוד על זוגיות וחינוך לפני שמשתדכים, משתדכים ומתחתנים, או רק אחרי שהם מתארסים לקראת החתונה? כדי לצאת לשידוכים, צריך לסיים כמה בתי ספר. בית ספר הראשון הוא בית ספר לחברות. נישואים זה חברות. הלא היא חברתך, אשת בריתך. חבר זה בן אדם שהוא תמיד פה כשצריכים אותו. זה לא אדם שמטיפים לו מוסר, זה לא אדם שמשדרים לו שלילה, זה אדם שאוהבים אותו בכל מצב. יעשה מה שיעשה, ומוכנים לעזור לו בכל מצב. זה דבר שלא די ללמוד אותו, תיאורטית. זה דבר שצריך להתנסות בו. אדם מתנסה בו, על ידי חברים, על ידי משפחה וכולו. אחרת, הניסויים יעלו על סרטון. תנאי שני, לסיים בית ספר לאחריות. אדם צעיר הוא לא אחראי. ההורים שלו משלמים לו את הכל, מסדרים לו את הכל, בבית הספר נותנים לו פקודות. וגם בישיבה מדריכים אותו. הוא צריך ללמוד להחזיק מעמד בכוחות עצמו, בלי תמיכה, כי כך זה הניסים. כשהוא סיים שני בתי הספר האלה, הוא צריך גם לסיים בית הספר של הלימודים. כי כתוב, רחיים בצווארו ויעסוק בתורה. כשאדם מתחתן,
הלימוד שלו נופל. כי הוא עסוק, אשתו, בית, ילדים. אלא אם כן הוא למד הרבה שנים. אז יש לו הרגלי לימוד חזקים מאוד, ששום דבר לא יוכל להזיז אותם. אבל אם הוא לא למד הרבה, אין לו הרגלי לימוד, וכל דבר מוציא אותו. בין הזמנים, בין הכל מוציא. משל למה הדבר דומה? אדם יש לו אוטו ישן, מטפס בעלייה, באמצע עלייה אוטו מקרטע ומתגלגל אחורה. אבל אם הוא נכנס לעלייה בשוונג, הוא יכול לטפס עד למעלה. אז אם אדם לומד הרבה שנים, יש לו שוונג, אחרי שהוא מתחתן, הוא ימשיך ללמוד. מי שהיה שואל את רבנו הרב סעודה, אני אתחתן, היה אומר לו, תלמד עוד מסכת. תלמד עוד, תלמד עוד, תלמד עוד. לפעמים היה אומר, גיל 24, שזה גיל שמוזכר בגמרא קידושין. אגב, יש ישיבות שמתחתן צעיר, זורקים אותו מהישיבה, כי חבל על הזמן. פה אנחנו לא זורקים אף אחד, אבל לפעמים בא תלמיד ואומר, כן, מאיפה אתה בא? מישיבה זאת. למה באת? זרקו אותי כי אני מתחתן. אז אתה לא יכול לבוא לפה. אנחנו נתחיל להתחכם עם ישיבות אחרות. פה לא אומרים אף אחד מתי להתחתן. פעם אפילו בא תלמיד אמר לי, אני שבוש? כבר התחתנתי כדי שלא יגידו לי לא להתחתן. למדן, למדן. עכשיו, נוסף לכך, צריך לפרנס. איך הוא יפרנס? אין לו עדיין מקצוע, אז הוא יצטרך לעבוד, אז הוא ילמד עוד פחות. ואם הוא לומד והוא לא לומד מקצוע, אז הוא לא ילמד מקצוע שבנפשו. החיים ארוכים, תוחלת החיים 80 לגברים. 84 לנשים, לא דחוף. ולגבי הבחורה, עוד יותר בעיה. כי היא צריכה, אחרי החתונה, לעשות 4 דברים. ללמוד מקצוע, לפרנס, להיות רעיה, להיות אימא. וכל אחד מארבע אלה זה עבודה לא במשרה מלאה, בשלוש משרות. היא צריכה ללמוד. הלימודים הם קשים. אם היא רוצה ללמוד לטאטא מהמדרגות, זה הולך מהר. אבל אם היא רוצה ללמוד מקצוע, שליבה מושך אותו אליה, והיא לומדת, עושה שם חלטורות כל החיים, היא מתוסכלת כל החיים. מקצוע שהיא תשמח ממנו זה לפחות 3-4 שנים. ב', היא צריכה לפעמים לפרנס. לא כל אחד עשיר או הוריו עשירים, אז היא גם צריכה לעבוד. ג', היא צריכה להיות רעיה. במיוחד בשנה הראשונה. צריך הרבה לשוחח יחד. לבלות יחד, לצחוק יחד, לטייל יחד. אחרת, מהר מאוד נוצר ניכור. והיא צריכה להיות אימא. גם זה משרה מלאה. מה? היא תלמד איפה היא תשים את התינוק בפעוטון, והיא תלך לעבוד בפעוטון. התינוק הוא רוצה אימא יום המבלל. ולכן, קל וחומר, שהיא צריכה לחכות, עד שהיא מסיימת את הלימודים, או לפחות השנה האחרונה, כי יש מקומות שהשנה האחרונה יותר קלה. כמובן, הוא יכול להיות בן 18 להתחתן עם בת 23, אבל על פי רוב זה לא ככה. הקיצור, לא למהר, היא תחכה לך. ואם היא לא מחכה לך, אם היא סוג שלא מחכה, טוב שלא התחתנת איתה.
האם צריך ללמוד על זוגיות לפני שמשתדכים ומתחתנים או אירוסין וכו'. צריך ללמוד על זוגיות מגיל אפס. איך לומדים על זוגיות? אמרנו, בית ספר לחברות ובית ספר לאחריות. זה מה שצריך ללמוד. אתה שואל על ללמוד הלכות נידה, אני אומר אחרי אירוסין. מה אתה רוצה ללמוד? רוצה ללמוד הלכות נשיקה וחיבוק. זה בדבר אחרי אירוסין. האידאל היה ללמוד את זה יום לפני החתונה. זה ודאי, אבל זה לא יסוד הנישואין. יסוד הנישואין צריך ללמוד כל החיים. כמובן, אל תגיד לחברותה שלך, אני מתנהג יפה כלפיך, אף על פי שאתה נבלה. אבל אמרו שצריך ללמוד להתנהג יפה, כדי שאצליח בנישואין, אז אני מתנהג איתך ככה, אף על פי שאתה עכבר מסריח. אל תגיד את זה. גם אם אתה חושב, תפסיק לחשוב, כי זה חלק מהחברות. כן, מזל טוב. מה היא רוצה? אם היא עושה שעתיים שירות, זה מעכב כל העסק בשנה. מה זה מעכב בשנה? זה לא סוף העולם. אם היא רוצה להיות רופאה, שזה לא יודע כמה, 10 שעות נישואין, אני מציע לה לוותר לגמרי על שירות לאומי. כל החיים תעשה שירות לאומי. וזה לא קל ללמוד להיות רופאה. מדי פעם בחורה אומרת לי, ללמוד רפואה? אמרתי לה, מה את שואלת אותי? תשאלי רופאה יריעת שמיים, ותספרי לי. מספרת לי, היא אמרה, אל תעשי את זה. זה יאכל אותך לגמרי. אבל אני עשיתי את זה. מבינים את התשובה המורכבת. אז תדעי לך שזה לא קל, אבל תעשי. כן. אתה אומר שזה נישואים מאוחרים. לא, אני אומר שפעמים אנשים מחכים, כמו שהרב הציע, ואז, עד שהם מוצאים את הבדוק שלהם, לוקח עוד איזה כמה שנים. אתה מציע להתחיל לחפש בגיל 18, ואז בגיל 24, הרי את מקודשת לי. כמו הבן אדם שמעצבן את חברו, שלא למד חברות, כי הוא מגמגם. הוא דופק בדלת, אומר לו שלום. אומר לו חברו, תראה, פעם הבאה תתחיל לומר שלום למטה במדרגות, וכשתגיע אליו, תגיד שלום. אז הוא לא הבין מה זה חברות, ואתה יכול בשנה לפני תאריך הנישואין לחפש. על פי רוב זה לא לוקח הרבה שנים, אבל זה נכון. אז מה יהיה אם במקום להתרתן בגילים 24, אתה מתרתן בגיל 27? אז מה הבעיה? דחוף? לא דחוף. אמרתי, היא תחכה. כתבתי סיפור ילדים. אחכה לך. בסדר. מזל טוב. אדם שהתרתן מוקדם, שיתגרש, ויגיד, ניפגש עוד כמה שנים. תחכי לי, התחתן מוקדם, שילמד עכשיו חברות. במקביל, קוראים לזה בצה"ל, צה"ל זה צבא מאורגן, הכל מתוכנן מראש, אבל לפעמים המפקד אומר, חבר'ה, יוצאים מיד, נתארגן תוך כדי תנועה. תתארגן תוך כדי תנועה. איך מתארגנים? שיחה יומית. כל ערב, מכבים את הטלפון, את הסלולרי, את הפעמון, את הילדים, מכבים את הכל ומדברים על האירועים של היום. אירועים טובים, אירועים בעייתיים
ואירועים טובים. לא על התוכן, אלא על הקשר, על היחס. שיחה יומית. 20 דקות, חצי שעה. בהתחלה זה מאוד לא נעים. לאט לאט זה תענוג. ובסוף כבר לא צריך שיחה יומית. אמר החזון איש שצריך לדבר עם אשתו כשהם מתחתנים. אמרו לו, אבל כוסי ואל תרבי שיחו עם האישו. באישתו אמרו, הוא אמר, חיץ מן השיינו הראשוינו, שון הראשוינו צריך אשתדלס של אסחבריס על ידי דיבור. אמר אחד, אבל אני כבר אחרי השנה הראשונה. אמרו לו, אתה ישבת כיתה. בסדר. אז צריך הרבה שיחה יומית. כן, מזל טוב. אה, למה זוגיות? נקרא מגיל מאוד צעיר, וטוב לדעה, וזה ההורים. כן, ודאי. עם ההורים, חברות. לא חברות שאהבה חבר שלו. יחסים תקינים, וגם עם האחיות, וגם עם האחים, וגם בבית הספר. כל אנשים שפוגשים, לומדים חברות. מגיל הגן, מגיל הזה. האם לימוד של כתבי רבי נחמן, כמו ליקוטי מוהר"ן וכדומה, יכולים להזיק ללומד אותם ויש להימנע מהם? רבי נחמן שנוי במחלוקת. יש אומרים אדם קדוש, יש אומרים אדם לגמרי בחוץ. יש שמאוד מאוד מריצים אותו, ויש זורקים עליו חיצים נוראים ואיומים. הרב קוק וגם הרב סיודה אמרו שהוא אדם קדוש. זה כתוב בנתיבות ישראל חלק ב', זה כתוב בספר רבנו, שחסידי ברסלב רצו למשוך אותו, נתנו לו ספר ברסלב, הוא שלח לאביו, ואביו אמר לו, צריך ללמוד את זה אחר כך, לא בהתחלת הדרך, אחר כך. אחרי שיש לך בריאות נפשית, יציבות נפשית, אחרי שלמדת ספרים אחרים. אחרת זה יכול לבלבל את האדם לגמרי. במיוחד שלפעמים הוא מדבר במליצות. אדם יכול להתבלבל לגמרי. כפי שאיננו רואות מה קורה עם הרבה חסידי ברסלב. לא כולם, אבל חלק. שזה באמת לא כוונת המשורר שאנשים יהיו כאלה. אלא קודם צריך ללמוד ספרים אחרים. אל תשאלו אותי כמה ספרים אחרים. אל תשאלו אותי אלו ספרים אחרים. זה דבר שבא אחר כך, אחרי שעולמו הרוחני, המוסרי, הרגשי, הפסיכולוגי, אפילו הגופני של האדם, בנוי היטב, הוא לומד את זה, זה מביא לו ברכה. כן? אתה תשאל שאלת חלום מרבי נחמן. רבי נחמן הוא יודע מה שהוא עושה. אבל בעם ישראל יש עוד חכמים חוץ מן רבי נחמן. ואדם אומר, אני רק רבי נחמן. אני לא יכול לומר לו כלום. אבל אנחנו לא רק תלמידי רבי נחמן. והחכמים האחרים, ככה הם אמרו. הלכה כמותם. אחרת אתה יכול לשאול רב המקשה קושי על אביי, ואביי לא ידע את זה.
אחר כך רבי מקשה קושה לרבה, ורבה לא חשב על זה. היה סידור של, של הרב ציודה, והיה בפנים נוסח החזוני של הפרשת תרומות ומעשרות בקיצור. הוא המציא נוסח מקוצר. הרב ציודה כתב על זה חס וחלילה. רוב הגדולים התנגדו לנוסח הזה. היה בחור חרדי פעם פלל בסידור שלו, אמר, והחזון איש לא ידע ללמוד, לא ידע לרנן. ענה לו רב ציודה, ואביי לא ידע לרנן. אבל אין הלכה כאביי, חוץ מיעל כגם. אז בדברים האלה אין הלכה כרבי נחמן. אין אף רב שתמיד הלכה כמותו. בכל המקרים, חוץ ממשה רבינו. אחרי משה רבינו, יש חילוקי דעות. וגם איננו רואות שיש בזה בעיה. שיש שאומרים דברים, עושים דברים, שאין להם שחר. יש חסידי ברסלב ותיקים, שיש ישיבה במאה שערים, שהם אנשים רציניים וכו' וכו'. הם לא ננה נחמנים, הם לא נוסעים לאומן, הם לומדים תורה וכו' וכו'. יש ויש. אני מכיר אישית הרבה חסידי ברסלב, רבני ברסלב, שהם אנשים גדולים וצדיקים. זוכר רב אחד גדול מברסלב, פעם הראיתי לו ספר אורות הקודש. כי ברסלב מדברים על הצדיק הצדיק, הכל בנוי על הצדיק, על הצדיק על הצדיק. הראיתי לו אורות הקודש כרך ג', מה כתוב שם על הצדיק? טק, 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 טק. הוא אומר, אבל זה פי עשר מרבי נחמן. אמרתי, נכון, אבל יש עוד דפים. הוא לא מדבר רק על זה, הרב קוק, גם על זה. אבל אי אפשר רק לדבר על הצדיק, על הצדיק, על הצדיק. גם על הצדיק, בעיקר על הצדיק, מה שאתה רוצה. אבל לא רק זה. טוב, עד כאן. רבי נחמן, מסקנה, אל תיסע לאומן. שאלה אחרונה להיום אולי, מה זה רוח הקודש? איך יודעים אם יש למישהו רוח הקודש? רוח הקודש זה רוח ממרומים. זה רוח מהשם, זה רוח הקודש. כמובן יש מדרגות ברוח הקודש, ודאי. גם בנבואה יש רוח הקודש. יש שמונה מדרגות, רגש, דמיון, שכל, רוח הקודש, נבואה, נבואת משה רבינו, נבואת אדם הראשון, זיהרה אילאה שאחר תחיית המתים. מדרגות. ובכל מדרגה יש הרבה מאוד מדרגות. בין שכל לרוח הקודש יש הרבה מדרגות. רב קוק קורא לזה הופעה. הופיע משהו באדם. יש רוח הקודש דרך השכל, דרך הרצון. אדם רוצה לעשות דבר, להציל את עם ישראל, שיבת ציון. רוח הקודש דרך הרצון. יכול להיות רוח הקודש דרך הרגש. הרבה רוח הקודש. איך אני יכול לדעת אם אדם יש לו רוח הקודש? קודם, איך אני יכול לדעת אם זה לא רוח הקודש? אם הוא אומר דברים נגד התורה, זה לא רוח הקודש. גם נביא שאומר דברים נגד התורה, חייב מיטה. רוח הקודש לא חייב מיטה, אבל זה נגד התורה. אז אי אפשר לשמוע דברים כאלה. מה זה צריך להיות? לי יש רוח הקודש, אברכית יקרה, וכיוון שיש לך בעיות עם בעלך, אז את צריכה לקיים איתי יחסים אינטימיים. ככה הוא מרח הרבה אברכיות. מי שיודע במי מדובר שישתוק, מי שלא יודע, הוא לא צריך לדעת. הן מטורפות לגמרי.
מה, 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 מה זה צריך להיות? מה זה צריך להיות? זה נגד התורה. אז איך הם האמינו לו? כי הוא מדבר יפה. הוא משכנע, לא יודע מה, לא מכיר אותו. אז זה נגד התורה. אז זה לא יכול להיות, הדבר הזה. כמובן, יש גם דברים יותר קלים נגד התורה. יש לו רוח הקודש, הוא יעזור לך. הבנתם מה זה? תביא לי כסף. זה נגד התורה. אין דבר כזה. אם אדם רוצה, הוא בא אל הרבי, נותן לו פדיון נפש, כדי שהרבי יהיה מה לחיות, כמה שהוא רוצה, איך שהוא רוצה. אבל שמעתם פעם, בדורות הקדמונים, רבי שאמר, כדי להתייעץ איתי, תן לי כסף. אצל החסידים, לא הדבר מתנגדים לעזר החסידים, לא היה דבר כזה מעולם. היו להפך, ראו שהחסיד הוא אני, נתנו לו כסף. אז אם אתה רואה דברים נגד התורה, זה לא רוח הקודש. אבל אם זה בעד התורה, זה לא בטוח שזה רוח הקודש. השאלה מה הוא אומר? הוא אמר דבר כזה. כן, נכון, זה אמת. אבל הבן שלי כבר למד את זה בכיתה א', תסתכל, זה ברש"י. אני צריך רוח הקודש בשביל זה? מה הוא אומר? הוא צריך לומר דברים של תורה ושל קדושה ושל טהרה. הוא מעשה בתלמיד מרכז הרב, שהיה לומד את חברותה עם יהודי פשוט ממחנה יהודה. יום אחד אמר לו, אתמול בלילה עשית את זה, נכון? ושלשום דיברת עם אשתך על זה. הוא ידע, הוא ידע הכל. בא לרב סיודה אומר, הנבואה חזרה. תנועת ביטול. אבל היה מאוד מוטרד, חזר לרב סיודה. אמר לו, תרשום כל מה שהוא אומר. כל הדברי תורה ודברי רוח הקודש, הוא אומר. אמר, אין פה תורה, אין פה עם ישראל, אין פה ארץ ישראל. זה לא רוח הקודש. אז איך הוא יודע? הוא לא יודע. או שיש לו דרכים לדעת, או שיש לו הפרעה נפשית, ולפעמים יש אנשים עם הפרעה נפשית שיודעים דברים כאלה. או, אומר הרמב״ם, מורה נבוכים, יש לו אינטואיציה, כוח המשער. אנחנו לא יודעים. אז יש אנשים, או בכוח טבעי, או משהו אחר, יודעים דברים. אז מה? לא יודע איך זה. אז מה? נגיד שזה נכון. אז מה? הוא יודע על מה דיברת, דיברתי עם אשתי. גם אני יודע על מה דיברת עם אשתי. בסדר, לא צריך אותך בשביל זה. זה נכון, אני לא חושב. אלא הוא מלמד תורה. דברים בתורה, בקדושה, בטהרה, ברוממות. שלא נאמרו לפני כן. כי אם זה כבר נאמר, אז מה אני צריך אותו? אם זה כבר כתוב ברש"י, או בספר הכוזרי, מורה נבוכים. אך לפני רוח הקודש יש שכל. אז הוא צריך לדעת, כוזרי, מהר"ל, מורה נבוכים. כל הדברים האלה צריך לדעת, כי רוח הקודש זה קומה מעל, או במילים אחרות. ריבונו של עולם, רוח הקודש זה רוח ממרומים. כולנו מקבלים רוח ממרומים, יש לנו נשמה. אבל זה מתפזר לכל הכיוונים. צריך מסילה. אדם, הוא למד הרבה תורה, זה מסילה. ובתוך המסילה, בתוך התעלה, רוח הקודש זורם. אבל אם אין לו תעלה, רוח הקודש זורם לכל הכיוונים, ומבלבל לו את המוח לגמרי. עיין בספר הדל שלי, שכחתי את שמו. בין אור לחושך. כי היה אדם, טענו, יש אור רוח הקודש. הספר הזה אזל,
אבל הוא נספח לספר נר ואישון לילה. קשה לבחור שם ואחר כך אני שוכח. נר ואישון לילה. זה לא דברים אמיתיים, אבל זה עושה רושם. לא להתרגש, וגם אדם שיש לו רוח הקודש, הוא לא מספר שיש לו רוח הקודש. כמו שמישהו שהלך לי הוא צילם על בית, פה גר צדיק נסתר. מי שיש לו רוח הקודש, הוא מכחיש שיש לו רוח הקודש. הרב קוק, רב אחד אמר לי, יש לך בודו רוח הקודש? לא, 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 לא. יש לי סייעתא דשמיא דרך השכל. אבל איך אתה יודע שיש לו רוח הקודש? אני רואה את הדברים שהוא כתב, שלא נכתבו מעולם. לא בדור שלו ולא בדורות הקודמים. דברים מופלאים, עצומים, אדירים. אי אפשר דברים כאלה בלי רוח הקודש. איי, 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 איי. ומעשה בשני גברים שהיו מסרסרים. כתוב, זה פסוק, אשר קלה, צרף, נבוכדנצר מלך בבל. הם היו מסרסרים אחד לשני. אחד היה רואה אישה יפה, את תלדי נביא. איך אתה יודע? אני נביא, אני רואה. אבל בעלי אדם פשוט ואני אישה פשוטה. תהי בלילה עם נביא, יוולד לך נביא. אבל אסור, אני נשואה. אם נביא מותר בשביל ללדת נביא, אז תסדר לי את זה. זה עולה כסף. מוכנה לכל הכסף. הוא היה מרוויח כסף, וחברו היה מרוויח ניאוף. והם היו מתחלפים. אלא הם עשו טעות. אחד ניגש לאשתו של נבוכדנצר. סמירה. בלועזית סמירמיס. סמירה. והיא סיפרה לנבוכדנצר. נבוכדנצר רשע מרושע, קושן רשעתיים, אבל לא אידיוט. קרא לשני הציפורים, אמר להם, חשבתי שאסור לנאוף בדת שלכם? ודאי אסור לנאוף, אבל לנביא מותר. אמר, אבל חנניה, מישל וזריה אמרו לי שגם לנביא אסור. לא. הם נביאים דרגה ב', אנחנו נביאים דרגה א'. אז אם זה ככה, אזרוק אתכם לאש ונראה מה יקרה. אמרו, זה לא, זה, צריך להיות 4. לא, צריך להיות 3. אין בעיה, תיקחו 3 מי שאתם רוצים. לקחו את יהושע הכהן הגדול, זרק 3 לאש, הכהן הגדול נשרפו בגנב, והם נשרפו לגמרי. אומר הרמב״ם מורה נבוכים, תדע לך, כל מי שמרמה ונבואה ברוח הקודש, כל הדברים האלה, מה שמעניין אותו בחיים זה ניאוף. בשביל זה הוא מרמה ומשקר ועושה את כל הטריקים האלה. ניאוף. הקיצור, צריך להיות מאוד ביקורתי בעולם הזה, כן? האם יש היום רוח הקודש? אינני יודע. הרב קוק היה לו רוח הקודש. היו כנראה גם אחרים, אני לא מכיר. ודאי בעל התניא על הרוח הקודש, ובעל שם טוב, ובעל גאון מווילנה. היום אני לא יודע. אני לא שמעתי, אני לא ראיתי. אם יש לו רוח קודש, תביא לי מה הוא כתב, ונראה. אבל איך אני יכול לדעת אם אין לו רוח הקודש? זה לא קשור. איינשטיין הוא גאון, תביא לי מה הוא כתב, אבל אתה לא גאון. אבל אני לא גאון, אבל למדתי את הדברים האלה. ואני יכול לראות מי גאון ומי כותב קשקושים. בשביל זה לא צריך להיות גאון.